מדהים. זה, נצריך אותך. סטופ וידאו. אני יכול לעשות ספוטלייט גם שלי וגם שלך? בוא נראה רגע. אני יכול לעשות או שלי או שלך. אוקיי. אז בואו נוריד את זה שנייה. remove pin. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אז הנה שאתם יאללה. משתתפים. טוב, שלום חברים, מה נשמע? אתם שומעים אותי? תעשו לי רגע איזה סימן כזה שאני אראה שאתם באמת שומעים אותי. אם אתם שומעים אותי, תעשו לי ככה בבקשה, ורואים אותי. שומעים, רואים, תעשו לי ככה. לא, יס. חבר'ה פה לא מגיבים עדיין. אני רואה תגובות. אתה רואה? אוקיי, כן. סבבה. הנה, אוקיי, סבבה, אז הנה אתי עושה, מגניב. אוקיי, טוב, אז יאללה חברים, ברוכים הבאים לשידור החי. מי זה פה יוזר שמראה לי אותי בתוך עצמי, בתוך המחשב שלי? ראית? בתוך הזה, ועוד עם OBS. יש פה איזה כן. מישהו מתחכם קצת. טוב, אז ברוכים הבאים לשיעור הפרטי על פרסום בפייסבוק. כמו שאמרתי לכם, ושכתבתי, אני ביקשתי מגיא יעקב שנמצא פה איתי, להעביר לי איזושהי הדרכה קצרה, כי באמת המון המון דברים השתנו מאז שאני הרמתי קמפיינים בעצמי, ונכנסתי להרים איזשהו קמפיין לא מזמן, והייתי כזה בשוק מכל האופציות. לא הבנתי למה זה קופץ עליי ומציע לי לעשות זומים ומוזיקה, ואני כזה, צילום, מה זה, עורך וידאו, מנהל מודעות, כולה יש לי כאילו תמונה, שתי תמונות וטקסט שאני רוצה לפרסם, וזה כל הסיפור. ואמרתי, אוקיי, אני כבר עושה את זה, אני קורא רגע שנייה לגיא, ואז במקרה ממש הוא אמר לי, בוא נעשה איזשהו וובינר לקהילה שלך, אמרתי לו, בוא נחבר בין הרעיונות, נראה לי שזה יהיה ממש ממש מעניין. כתבתי על זה גם בקהילת הוואטסאפ, וגם אמרתי, טוב, אם 20 אנשים יעשו שם לב, נלך על זה. תוך איזה כמה דקות כבר היו איזה 30, אמרתי, טוב, בוא נפרסם בפייסבוק. היו מעל 300 תגובות. פייסבוק חסם אותי מלהודיע, לשלוח הודעות ולהגיב תוך כמה דקות. הייתי כזה קופי פייסט, קופי פייסט, קופי פייסט. אז מי שזכה להגיע, זכה להגיע, איזה כיף. אנחנו נקליט את זה ואני אשלח את זה לכל מי שיכול. זה לא וובינר, סבבה? מי שהיה פעם בוובינרים, זה לא כזה, מה אתם הולכים לגלות היום? בלה בלה בלה. לא יהיה דבר כזה, לא יהיה איזה פיץ' מכירה בסוף. פשוט נבוא, הכנתי טקסטים, הכנתי תמונות, נראה את המערכת, מדי פעם נעצור ונסביר כאילו אם יש פה איזה משהו חדש. אני בטוח אשאל מלא שאלות. אתם יכולים לשאול שאלות אם אתם רוצים בצ'אט, וננסה להגיב ולהתייחס לשאלות האלו. בסופו של דבר פשוט אנחנו מרימים קמפיין פשוט של כתבה, ולדעתי זה יכול ככה לעשות לנו קצת סדר. בסוף גיא קצת ידבר על עצמו ומה הוא עושה, ומי שרוצה ככה לעבוד איתו מוזמן. גיא, אתה רוצה בכמה מילים קצת לספר על עצמך, מה אתה עושה ולמי אתה עוזר? כן, כן, שיבינו. לגמרי. אז קודם כל תודה. אני גם רואה תוך כדי את עצמי בשידור הזה של היוזר. זה מגניב. בכל מקרה, קוראים לי גיא, מתחתן עוד 4 חודשים. תמיד חשוב לי להגיד את זה. כרגע גר באירופה, חוזר עוד שבוע לארץ באופן סופי. ובגדול התחלתי את הדרך השיווקית שלי אצל בחור בשם יובל האס. אני חושב שהוותיקים יותר מכירים אותו. היה ילד מהמם. הפלא של עולם השיווק. באתי אליו ואמרתי לו, אני רוצה ללמוד שיווק, אני מוכן לעבוד אצלך בחינם וזה. אז התחלנו ביחד. אחרי 2 עבדתי בצוות השיווק של אבא חטוב, ושם הכרתי את בן. בסדר? שם הדרך המשותפת שלנו התחילה. הייתי ממש בצוות השיווק אין-האוס של אבא חטוב. לאט לאט חברים של ההורים כזה ביקשו עזרה, ומתישהו הבנתי שאני גם יכול לגבות כסף על העזרה, כי הם מכירים את אבא חטוב, ואז אמרו, טוב, הוא משווק באבא חטוב, הוא יכול בוודאות לעזור לי במשהו. קיצור, כבר 5 שנים שאני מנהל קמפיינים ובונה משפחי שיווק, וזהו, והמטרה פה היום זה לעזור ולנסות לעשות קצת בהירות על חלק מהדברים בתוך המערכת. אני מניח שלא נוכל להיכנס להכל, אבל הדברים המהותיים אני אשתדל להיכנס ולהיות מדויק. ממליץ לרשום הערות, בסדר? מי שיש לו איזה דף, עט, אולי שווה לעשות את זה. מגניב. אז יאללה, אז בואו נתחיל, ניכנס פשוט ישר למערכת. אני משתף כרגע פה את המסך שלי, זה החשבון מודעות הפעיל שלי.
ככה נראה ה-Ad Manager בעצם, נכון? אז בוא נראה שנייה. אוקיי, תודה לך, אין המלצות. אז בוא נראה מה אנחנו בעצם רוצים לקדם. בעצם הרעיון שאנחנו רוצים לקדם זה את הכתבה הזאתי. אוקיי? זו כתבה שפורסמה בדה-מרקר על השיטה שלי. מי שמכיר קצת את מסע הלקוח, אז בעצם אפשר להגיד שאנחנו רוצים ליצור פה מעורבות. אוי, אני רואה רגע, המצלמה שלי נתקעה. קורא רגע. כל מי שראה, אני בינתיים אגיד, בן התחדש בסט טוב, מטורף. זה זהו, מה הנה. שקורה שקונים מצלמות, לא מצלמות, שקונים סוללה מאלי אקספרס. אה, רגע. אר. טוב, אני אחליף את זה רגע. טוב, בקיצור, רואים עכשיו את הזה שלי, נכון? את עצמי לא רואים, עוד רגע יראו אותי. רואים את המסך, לא רואים אותך, כן. כן, כן, לא, כן, עכשיו לא, רואים הנה, אותך. עכשיו רואים אותי מעל. בסדר. קיצור, אז רואים את הכתבה, מי שמכיר את המסע הלקוח זה בעצם שלב המודעות ומעורבות, לגרום לאנשים להיחשף לאיזשהו משהו, רוצים שהם יקרו את הכתבה הזאת, גיא, זה כאילו השיטה שלי, ואז מי שרוצה יכול להקליק פה למטה, יש להרשמה למיני קורס חינמי, פה זה כבר מתויג והכל, מי שנרשם, נרשם לרשימת תפוצה, מתחיל לקבל סדרה של סרטונים, אבל אני קודם כל רוצה להתחיל עם הדבר הזה, לדעתי זה, אתה יודע, משהו שיכול להביא קליקים יחסית במחירים זולים, ולחשוף אנשים לאיזשהו מסר שהוא יחסית מורכב, שאולי הם לא היו צופים בו, אתה יודע, באיזשהו וידאו, איזשהו משהו כזה. אז זה הקישור של הכתבה. זה הקריאייטיב, זה כאילו הטקסט, אנחנו ננסה כאילו טקסט אחד עם שתי תמונות, לבדוק מה יעבוד לנו יותר טוב. מהפכה בעולם העסקים, סמנכ"ל שיווק ישראלי פיתח מערכת הפעלה עם 4 מרכיבים שמכפילה מכירות תוך 6 עד 12 חודשים בלבד. תקראו, ויש פה איזשהו קישור מקוצר, זאת תהיה הכותרת, מהפכה שיווקית, מערכת הפעלה שמכפילה מכירות. וזה המדיה שבחרנו, בעצם שתי תמונות, זאת אחת מהן זה פשוט אני מול קהל, אוקיי? ועוד תמונה של כאילו בן אדם מסתכל על מחשב עם רשום פה מערכת הפעלה שיווקית, לא יודע, משהו שיצרתי עם AI. בוא נבדוק מה עובד יותר טוב. אז מה השלב הראשון? אני כרגע מנהל המודעות, גיא, מה אני עושה? יצירה פשוט, נכון? נכון, אז במסך הקמפיינים, רק צריך לשים לב, לפעמים אנשים מתחילים ממסך אחר, מודעות או משהו כזה, אז יש את Mm, מסך הקמפיינים, בדיוק. אז צריך להיות mm, במסך הקמפיינים, להתחיל מיצירה. הדבר הראשון זה בעצם לבחור מטרה לקמפיין. mm. במקרה שלנו אני אשאל אותך בין, כאילו, אתה רוצה לכוון להמרות, אתה רוצה לכוון לתנועה. מה אני בדיוק חושב אנחנו רוצים? שתנועה, מעולה, אז אנחנו בגלל רוצים בשלב אני רוצה הראשוני. שכמה שיותר אנשים יקראו את המודעה הזאת בכמה שיותר זול. אז אני יודע שאם אני אעשה המרות, אני לא יודע אם, אתה יודע, מישהו ישאיר פרטים בדף הבא אחרי ההקלקה, זה כאילו רחוק מדי מהמטרה של הכתבה, אז פשוט אנחנו נעשה תנועה לדעתי, נכון? קליקים על קישור או צפיות בדף נחיתה. לגמרי תנועה. אני אגיד שכדי להביא המרות, מהמם, אנחנו הרבה פעמים רוצים שקודם כל תיכנס תנועה, וההבדל בכמות התנועה שהוא יביא אם נבחר לידים או תנועה הוא דרמטי. זהו, הוא מהמם. ממש ממש דרמטי, אז אם אנחנו רוצים כמה שיותר תנועה, אז קמפיין תנועה יפה. איטיז. המרות הפך ללידים אני רואה פה, כאילו זה בתוך יש לידים לידים יש ויש המרות. מכירות, נכון. עושים לידים בדרך כלל. מה ההבדל בין לידים למכירות? כאילו למה יש לי, כאילו מכירות זה מכירות יותר בדרך כלל אי-קומרס משתמשים כזה? כשאתה נגיד באי-קומרס בדיוק ואתה מצמיד ערך לכל המרה. מהמם. זאת אומרת, ואם אין לי, אם, תמיד היה פעם את הכלל הזה של אתה יודע, 50 המרות בשבוע או משהו כזה. זאת אומרת, נכון. אם אין לי ציפייה לקבל 50 רכישות בשבוע, עדיף שאני אעשה נגיד לידים. ואם אין לי ציפיות לקבל 50 לידים יש את זה אז. בשבוע, עדיף שאני אעשה תנועה. אוקיי, אז אני אכנס לזה ברגע. גם בלידים, בקמפיין המרות, בין אם זה סאבסקרייברים למדריך חינמי או Mhm. לידים לשיחת ייעוץ, ההמלצה הרשמית של פייסבוק היא 50 לידים לשבוע למודעה. בסדר? זאת אומרת, אם אנחנו עושים ספליט למודעה, על שתי וואו. מודעות, נכון, ספליט לשתי מודעות, אז כאילו אתה אמור 100 לידים. זה ההמלצה הרשמית שלהם. בפועל, כאילו אם זה לא קורה, המודעה נכנסת למה שנקרא למידה מוגבלת, ואז כאילו היא לא יודעת איזה קהל להביא. זה מה Mhm. שפייסבוק אומרים. עכשיו בפועל אני אגיד שצריך
בדרך כלל מניסיון שלי הרבה פחות מ-50, אתה עדיין לא נכנס ללמידה מוגבלת, וגם לפעמים כשאתה נכנס ללמידה מוגבלת, עדיין הקמפיין יכול להיות טוב. אז שווה להיות ערני לזה. בגדול בואו נגיד, אם אנחנו על תקציבים נמוכים, 10 שקלים, 20 שקלים ביום, לא הייתי נכנס לקמפיין לידים, או שהייתי נכנס אליו בידיעה שאני צריך להיות מאוד ערני למה קורה בו מבחינת תוצאות. מהמם. סבבה, אז אנחנו הולכים על תנועה. בוא שנייה נעבור שנייה. מודעות, תפוצה, הגברת מודעות למותג, צפייה בסרטונים. צפייה בסרטונים נכנס לפה פתאום. כן, כן, זה במודעות. אוקיי. תנועה אמרנו, זה תנועה, קליקים על תנועה קישור, זה גם צפיות בדף לעמוד נחיתה, אינסטגרם ביקורים שלך, בפרופיל אינסטגרם נכנס לתנועה, וואו, בדיוק. אוקיי. וואו. מעורבות, זה יותר כאילו להגביר את המעורבות, צפיות לייק. האמת שהם עשו את זה די ברור, כאילו, אתה יודע, זה ממש נראה כן, כמו המסע לקוח שלי, כאילו, ממש מסבירים את זה, כאילו, ממש לפי שלבים. מודעות, מעורבות, לידים, סבבה, קידום אפליקציה, זה כבר קטגוריה בפני עצמו. סבבה, אז אנחנו נעשה תנועה ונעשה המשך. מכירה פומבית, הזמנת מקום, כדאי לקנות מראש, זה כמו שהיו עושים פעם ביד, כאילו, שהיו עושים כאילו כמה אני מוכן לשלם עבור קליק כזה. הזמנת מקום או מכירה פומבית, בחירת האמת סוג שאני הקנייה. לא נוגע בזה אף פעם, כן, כי זה גם נראה בחירת סוג הקנייה ואין לך פה קנייה, אז זה לא הולך להיות רלוונטי אלינו. כן. מעניין, שווה לנסות את זה. אולי. בואו נראה. אז מה יש לנו עכשיו? הגדרות מומלצות או קמפיין תנועה מאפס? קמפיין תנועה ידני. הגדרות ידני, מומלצות, נכון? בדרך כלל הם עושים כל מיני דברים, ואנחנו בעצם אין לנו שליטה על זה. נכון כן, לכרגע, יותר נכון לעשות קמפיין תנועה ידני. הגדרות מומלצות, יש דברים שה-AI שלהם עושה טוב, יש דברים שה-AI שלהם עושה על הפרצוף. כן. תכף נראה לי נעבור שזו עליהם גם. הייתה, זו הייתה הטעות שעשיתי הגדרות מומלצות, פשוט לא הבנתי איך אני מסיר את כל ההגדרות האלה שהם יצרו לי לבד. אז יצרנו קמפיין תנועה ידני, סבבה, אנחנו עכשיו בקמפיין. בואו ניתן לזה איזשהו שם, נקרא לזה, אני אוהב לקרוא לזה לפי השם של השלב במסע לקוח, אז מעורבות, כתבה דה מרקר, פשוט נקרא לזה ככה. אני יכול לקרוא לזה נגיד לפי התאריך נגיד, נובמבר 25, נגיד שאני אדע מה זה בכלל. כן, יש לך איזושהי לגמרי. הצעה אחרת? זה הגיוני, נכון? לא, אוקיי, נשמע כל עוד נוח לך. המטרה של השם מכירה זה נטו שאנחנו פומבית, נראה שיהיה לנו נוח. כן, מגבלת ההוצאה של הקמפיין. אז זה כאילו שהקמפיין לא ישתולל ויוציא לי פתאום יותר מדי כסף, ואז אני צריך כאילו כל פעם להגדיר את זה, נכון? נכון, אתה יכול, בפועל מגדירים את הקמפיין בשלב הבא, את התקציב בשלב הבא, אבל אתה יכול גם להגיד, אני רוצה שהוא יוציא נגיד 20 שקל ביום ולא יותר מ-1,000 שקל בטוטל. אז אז בוא פה זה נרשום לו 1,000 ה-1,000 שקל, שקל כי בטוטל. כבר קרה לי פעם שלקוחות פתאום, לא יודע, הגדירו משהו לא נכון, במקום 1,000 שקל לסך הכל, הגדירו 1,000 שקל ליום, והתעוררו מאוחר מדי וגילו פתאום איזה. סבבה, כן. תקציב קמפיין אדוונטג', כדאי לחלק את אנחנו עושים את זה? ממליץ לא לגעת כרגע. לא לגעת. זה בעצם אומר שהוא יחלק, כאילו שניצור כמה סדרות מודעות, נכון? כאילו יש קמפיין, זה נכון? הרמה הבסיסית, סדרת מודעות. היה לי פעם תרשים כזה שעשיתי, שכאילו סדרת מודעות זה כאילו, אני אחלק אני אגיד, יכול לראות את הקהלים או את המיקומים, ואת המודעות זה כמה קריאייטיב, תמונות וכאלו. אז זאת אומרת, אם אני מפעיל את זה, הוא יחליט לחלק את זה בעצמו. כן, זה נותן אנחנו, יותר לפייסבוק את האוטונומיה. אני אגיד בחצי כן, מילה למי שלא מכיר, פשוט ברשותך, יש לנו את כן, רמת הקמפיין, שזה המטרה שלנו, אחרי זה יש לנו את הסדרת מודעות, שזה אני בגדול אחפש את זה. הקהל והתקציב, ואז יש כן, לנו את רמת המודעה, שזה ממש הנה כזה, הקריאייטיב. הנה, כזה זה הנה, נראה, קמפיין נכון? סדרת מודעות ורמת כן, המודעה. אז כשאנחנו בוחרים במה שבן הראה עכשיו, בעצם הוא אומר, אוקיי, אז אנחנו אומרים לו, אוקיי, קח את התקציב הזה לקמפיין, אתה תחליט לאיזה מהקהלים אתה מנתב תקציב, אם זה קהל של רימרקטינג, או קהל קר, או קהל של אינטרסטים, או קהל שפייסבוק בוחר, וכדומה וכדומה. בפועל כן, בקמפיינים פשוטים, וברוב הקמפיינים, אנחנו רוצים את השליטה הזו יותר אצלנו, ואנחנו נותנים, לא עושים קמפיין, זה נקרא כן. CBO, בסדר? הנה, ככה הסברתי את זה בדיוק. ב-2016. מ-2016. אז וואו. מטרה עיקרית של הקמפיין, הנה, בסדרת מודעות, בחירת קהל יעד, תקציב, תזמון וסוג תמחור, ומודעה וזה. עכשיו, בקמפיין שלנו אנחנו נעשה יותר מסדרת מודעות אחת לדעתך? זה תלוי, אם היית רוצה לבחון כמה סוגי קהלים, אז הייתי אומר אני לא כן. רוצה. כנראה אז שאני לא קהל רוצה, אחד, זה תקציב קטן. הסדרה אחת. סבבה. A-B טסטינג, לא אין צריך למה. כרגע, אוקיי? קטגוריות, אני צריך להצהיר פה איזושהי קטגוריה. לא, לא, לא אז משהו מיוחד. סגרנו, בגדול זהו, סגרנו את נכון. הסיפור הזה, נמשיך השתי הלאה. דברים החשובים בשלב הזה בעיקר הם השם והמטרה. בסדר? אוקיי, בעיקר. כן.
שם סדרת מודעות, אנחנו נעשה, אמרנו שאתה מעדיף שנעשה קהל של כאילו בעלי עסקים? אה, תלוי בתקציב שלנו, כן. יש כמה סוגים של קהלים. מה התקציב שרצית שנשים? 20 שקל ליום. אוקיי, אז הייתי עושה, כן, קהל של אינטרסטים של בעלי עסקים. סבבה. לגעת אוקיי. בסוגי קהלים רגע, או שזה מוגזם? בוא נראה רגע שנייה. רגע, יעדי אוקיי, התנועה, שליחת תנועה למסר. לא, אני לא רוצה. אוקיי. בוא אתר, נמשיך הלאה. אתר, שליחת תנועה לאתר שלך. שלך או... נכון. מה אני רוצה? מקסום מספר הצפיות בדף נחיתה, או מקסום מספר הקליקים על הקישור. צפיות תמיד בדף זה... נחיתה נראה לי זה המטרה. אתה יודע, יש את כ- הלנדינג פייג' ויוז בסוף. כן, בדיוק. הקטע שזה לא לנדינג פייג', זה כתבה. כן, הפרמטר בפייסבוק הוא לנדינג פייג' ויוז, אבל בוא נגיד אנחנו רוצים שאנשים יגיעו כן, לא לא רק רק יצאו יקליקו, מפייסבוק, אלא שבאמת יגיעו עד לדף. הפיקסל כאילו יפעל ויראה שהם הגיעו. סבבה. יעד של עלות לתוצאה, זה רק אם אני שם איזשהו ביד, נכון? אין לי פה איזשהו משהו. כן, לא הייתי נוגע בזה. כללים, אני לא עכשיו אתחיל לשנות פה כל מיני כללים. יש פה כל מיני מילים שאני אף פעם לא הבנתי. מה זה ייחוס רגיל, ייחוס מצטבר? גם ככה אי אפשר לשנות את זה. סוג הצגה, אי אפשר... אפשרויות סתם שאי אפשר לשנות. אתה מבין למה זה מבלבל כאילו? כן, כן. קריאיטיב דינמי זה בעצם ליצור, קריאיטיב לתת דינמי, לו כמה תמונות, לתת לו כמה טקסטים, והוא נכון, בוחר לשלב אותם לבד. נכון, ואין לך, אבל חשוב להגיד, אין לך מושג מה עבד יותר ומה עבד פחות. קשה, הוא לא קשה נותן לך את לנתח הדאטה את זה. הזאת. נכון, זה, אין לך איך לנתח את זה. זה בוא נגיד היה השלב הראשון של האוטומציה וה-AI כאילו בפייסבוק. פשוט זרוק את זה, אנחנו נריץ כמה אנחנו ורסיות נעשה את כל ונראה. הטסטים ונבחר, הם אומרים יותר מזה שהם לפי קהל בוחרים מה בדיוק יתאים לו, ואז אתה כאילו לא צריך לבחון את זה. כן. בפועל, לפעמים זה עובד, יצא לי, יש לי כבר מישהו שעכשיו אנחנו עושים קריאייטיב דינמי, לא תמיד עושים את זה, לרוב לא צריך. אוקיי, בוא נראה. אז תקציב יומי אמרנו 20 שקלים ליום. אפשר או תקציב יומי או תקציב גלובלי, ואז זה כאילו נגמר באיזשהו פרק זמן. לוח זמנים, נתחיל היום. בוא נשים רגע שבוע. לוח זמנים נקבע מראש ל9 ימים. הוא בחר לי 9 ימים. בוא נזרום איתו. יאללה, לא יודע למה. יאללה. אוקיי, תזמון תקציב, באפשרותך להגדיל את התקציב בשעות וימים מסוימים. אין לי דבר, אפשר גם להוריד את התקציב בימים מסוימים? אני הגדלת מניח התקציב? שכן, לא, רשום שאי אפשר. אבל אני בדרך כלל לא משתמש בזה. לא, סתם, כן, שוב, אופציה חדשה שהרגע מלא ראיתי. אופציות, כן, מלא אופציות. בקרות הקהל. ניתן להתאים את בקרות הקהל? לא יודע מה הוא רוצה. קביעת הגדרות קהל עבור כל הקמפיינים. אפשר לקבוע הגדרות קהל, יחולו על כל הקמפיינים. טוב, לא ניגע בזה כרגע. אין לי איזשהו קהל שמור. כאילו, יש לי כנראה כל מיני קהלים שמורים, אבל אני לא יודע כמה זמן הם לא היו קיימים. אז מיקומים, בוא ניכנס רגע לסוגי קהלים. בסדר, יאללה. קהל אחד שיש לנו זה קהל שנקרא Advantage Plus, זה מה שיש כרגע. סוג של מהמם. לתת זה, לפייסבוק לעשות באופן אוטומטי את בחירת הקהל וללמוד עם הקמפיין. בדרך כלל, אני אוהב להיכנס לזה, שוב, זה עניין של טסטים בסוף, כן? מי שיגיד לכם כן. מה קהל יותר טוב או מה קהל פחות טוב, אי אפשר לדעת, צריך לעשות טסטים ולראות מה עובד יותר טוב. אבל מהמם. בדרך כלל קהל של Advantage Plus עובד טוב כשיש מסה של תנועה, בסדר? כשיש מסה של תקציב, שיש למערכת איך לנתח את זה. כשאני שם לו מהמם. 5 שקלים ביום ואני רוצה לידים, יהיה לו מאוד מאוד קשה לנתח את זה. פה בגלל שאנחנו עושים 20 שקלים ביום, אני הייתי עושה קהל של משהו שנקרא, עכשיו אני עובר לסוג קהל אחר, נקרא אינטרסטים, משם מהמם. הייתי מתחיל. אינטרסטים זה אומר, פייסבוק מקטלג אותנו לפי תחומי עניין שלנו, הוא יודע שאני אוהב לקרוא נגיד על שיווק ועל מכירות ועל עסקים ודברים כאלה, אז אם לקחתי אנשים שמתעניינים בשיווק ומכירות, אני אהיה בהם. מהמם. איך להחליף לאינטרסטים, יש לך קצת למטה, אתה רואה כן, החלפה החלפה. לאפשרויות הקהל המקוריות, בדיוק. אוקיי. שימוש בקהל מקורי. אפשר לעשות גם A/B טסטינג Advantage מול קהל מקורי. כן, אוקיי. אז קהל, זה שימוש בקהל אז מקורי, הנה, אז עכשיו זה הגדרות הרגילות. טוב, נכון, תעזוב אותי עכשיו זה מה שאתה להתעלם. מכיר. אז יש לך מיקום, גיל, בוא נעשה גיל רגע, סתם גיל נעשה... למרות שהיום, אתה יודע, בעלי עסקים מתחילים בגיל 18 כבר. כן, אני משאיר את זה פתוח. מינים, כל המינים, מיקוד מפורט. אז פה זה כבר, לפה זה הפך כן, להיות התחום העניין? כן. מה נעשה? עסקים? בעלי עסקים? כן, אם אתה רוצה שזה יתחיל מחשיפה, בעלי הייתי עושה עסקים בעלי עסקים קטנים. קטנים או בעלי עסקים. עכשיו בסדר. ברגע שאתה עושה, אתה בוחר אחד, אז הוא יתחיל לתת לך הצעות. כן. הנה, אני חושב יש לך שיחסית עכשיו, קטן, מה זה? מה הגודל של הקהל? בין 100, 150 אלף. קטן. כשתוסיף לאט לאט אתה תראה שזה יגדל.
להוסיף, אבל בוא נשאיר רק תחום אחד. יאללה, אפשר. רגע, אם אז אני אעשה יש לך עסק פה, אתה יודע, קטן. עסק קטן, יזמות, כאילו... אבל אתה יודע, עסק קטן, הרבה פעמים, פעם היה את ה... אתה זוכר פעם היה audience interests, שהיית audience insights, שהיית יכול לבחון? אוקיי. פעם היה מהמם. דבר כזה, היית יכול להיכנס ולהכניס כאילו תחום עניין, ואז אתה מקבל, היית מקבל כאילו לאיזה דף יש יותר סבירות שהוא עשה לייקים, למי הוא יכול לעקוב, מה הגילאים, כאילו לפי תחום עניין. כן, אז אני זוכר שפעם כאילו בחנתי את זה, והייתי מכניס כל מיני מילות מפתח, והייתי מבין. ופעם אחת נגיד הכנסתי שיווק, כל פעם הייתי מפרסם למילת מפתח שיווק, תחום עניין שיווק. ואז יום אחד בחנתי את זה ב-ODS Insight, ואני קולט שפתאום כאילו רשום, אתה יודע, דפים שהוא יותר סביר שיעשה להם לייקים, אנשים עם המילה שיווק, שילב, רמי לוי, טויז אר אס, אני כזה, מה? וואו, מה כאילו, הקשר? ואז קלטתי ששיווק זה לא באמת כאילו הם מתעניינים בשיווק, זה כאילו משווקים להם, או אני לא יודע, אז כאילו נראה לי עסק קטן, יכול להיות שאולי אם זה יהיה יותר גדול, הנה, תראה, זה 1,400,000, כן, 1,700,000. אז כנראה עסק קטן זה לא בעלי עסקים קטנים, זה אנשים כן, שים שאולי לב. קונים מעסקים קטנים. אז אם תלחץ רגע על אוסף נתונים דמוגרפיים, אתה תראה שיש פה, נגיד עסק קטן, בצד וואלה. שמאל רשום שזה Mhm. תחום עניין, אוקיי? סתם דוגמה, עסק קטן זה תחום עניין של הבן אדם. יכול להיות שהוא לא רשם בפייסבוק שלו שהוא עסק קטן, תבין, הוא מתעניין כן, בעסקים. יש פה כן. כאלה שזה העבודה שלהם, לא יודע, אם היינו רושמים רואה חשבון, אז היינו כנראה Mhm. רואים מקצוע אבל או יש משהו. הרבה דברים שהורידו כבר, לא? רואה חשבון, אני יכול לעשות? אה, יש הרבה מקצועות, בסדר? או מכירות, או כן, עבודה, כאילו כל הזמן אנחנו רואים דברים שונים, פשוט אני רגיל לראות את זה באנגלית, אבל כן, כן, כן. אתה רואה שם מה זה, בסדר? אז אם אתה רואה מקצוע, או שאתה רואה שהוא עובד או משהו כזה, או Mhm. התנהגות, בסדר? כן, ואני רואה שאפשר לסדר את זה בין רלוונטיות למילה שחיפשתי לבין כאילו גודל. כן. אבל הוא מביא לי פה משהו עם הודו. טוב, לא רלוונטי. יאללה, בוא נשאר עם הבעלי עסקים קטנים. בישראל. אוקיי, עוד משהו? שפות, פעם היו מגדירים כן, כן עברית, לא זה, גם כן לא רלוונטי, רק עברית, כאילו, יש פה שאלה ממש טובה. הוא רושם כן. בצד שמאל תוצאה יומית משוערת, ושאלו אם אנחנו מסתכלים על זה. אה, איפה התוצאה בדרך האמת כלל, משוערת? כמה זה יגיע, נכון. כמה צפיות? בדרך כלל אני לא מתייחס לזה יותר מדי. מהמם. לא, בדרך כלל אני לא מתייחס לזה. בסדר? כאילו, זה השערה כל כך רחבה על בסיס, הוא עוד לא ראה את הקריאייטיב שלי, הוא לא יודע מה המסע לקוח, הוא לא יודע מה כן, ההצעה, הוא לא יודע מה אמרנו במודעה, הוא לא יודע מה אמרנו בסרטון, איזה הוק השתמשנו. בדרך כלל אני לא... זה נותן לזה ממוצע רחב כזה. כן. סבא. עוד משהו צריך להגדיר? שפות, כאילו, אם אתה פונה לקהל ספציפי, שפות זה שפת הפייסבוק שלו, בסדר? אז אם אתה זהו, בדיוק. נגיד מדבר, לא יודע, לאנשים שהם יותר, אתה רוצה אנשים שמבינים אנגלית, בסדר? אז אתה צריך, כן, אתה יכול לפנות אליהם ככה. כן, אנשים אמ, דוברי, כאילו, זה היה דרך להגיע לדוברי אנגלית שגרים בישראל, נגיד. נגיד, כן. סבבה. בוא נעבור רגע למיקומים. מיקומים זה בעצם איפה זה יופיע. נכון. היית אז יש, משאיר איזה advantage? זהו, יש שתי גישות, גישה אחת אומרת רק להביא לפיד ולאינסטגרם, אני מהניסיון שלי, אדוונטג' עובד מעולה, אני משאיר פתוח, ואני מסתכל מדי פעם, כן, באיזה מיקומים יש יותר אוקיי. טוב, פחות טוב, אבל בדרך כלל עושה עבודה יפה. מה שמשגע אותי זה, אתה יודע, לפעמים אני רואה את הילדה שלי משחקת באיזה משחק מפגר כאילו בטלפון וקופץ על זה פרסומת, ואני רואה כאילו קולגות, אנשים שאני מכיר. ואני כזה, למה לעזאזל הפרסומת כאילו של קולגה שלי על סדנת שיווק קופצת לילדה שלי בזמן שהיא משחקת במשחק? אז כאילו, זה קצת כאילו פאקים של האדוונטג', כאילו אני... זה יכול לקרות, השאלה אם זה, אם אתה רואה את זה במיקומים של פייסבוק ואינסטגרם. זה כי אולי זה, אתה כנראה. יודע, אולי זה איזה טאבולה אאוטבריין, משהו שאנשים כאילו, לא, זה בתוך איזה וידאו, זה אפליקציה. וידאו. כן, זה אה, וידאו זה וזה... יכול לא לפגוע, אבל בדרך כלל כן, עושה עבודה יפה, ואני סבבה. נוהג להשאיר אותו ככה. סבבה. אז זהו, סיימנו בעצם. יש לנו תחום עניין, יש לנו קהל, יש לנו תקציב. אפשר להמשיך. לגמרי. יאללה, בוא נמשיך. שם המודעה. נחלק את זה לפי... מה אתם רוצים? עקב התחלת עימות. וואו. מי רוצה לקבל את זה? אני צריך לעשות את זה עכשיו? קבל גישה, אני מקווה שלא. יכול להיות שלפעמים מעדכנים את הדברים אחרי שאתה מעלה קריאייטיב וכאלה, אז אם אתה רוצה רגע להעלות את הקריאייטיב, אז בואו אה, נעשה את זה ככה. רגע, עכשיו, את המודעה אני אחלק... כאילו נעשה טקסט אחד, טקסט... לא, יש לנו תמונה אחת, תמונה שתיים, כאילו, נכון?
נכון. אז אנחנו תמונה נעשה בעצם אחת עכשיו, אנחנו נעשה עכשיו מול בעצם קהל. בדיוק תמונה אחת, ואז נשכפל את המודעה בתוך סדרת המודעות, מעולה. ונעשה תמונה שתיים. מעולה. זהות, דף פייסבוק, בן יעבץ, חשבון אינסטגרם, פרופיל threads, סבבה. זה, מפה זה בעצם יפורסם, נכון? כן. אוקיי. אה, לא יודע מה זה, מיתוג? מה זה עכשיו? אין מה לגעת בזה כרגע. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו רוצים, תראה כמה שטויות, הזכירו לי מאוחר, בסדר. יצירת מודעה, העלאה ידנית, נכון. פורמט תמונה יחידה, מודעות של כמה מפרסמים. אנחנו רוצים את זה? זה, לפעמים עושים על זה טסט, מה זה טסט סופי? זה טסט סופי, מה שזה אומר בגדול זה שאתה יכול להופיע יחד עם, כאילו כמו סייטלינק קצת. כן, אם קרוסלה מסתכל, כזה של כן, מפרסמים. אז כאילו אם אתה יכול, אם אתה עושה וי אז גם אתה מופיע לאחרים וגם הם מופיעים לך, ואם אתה לא עושה וי, בוא נגיד בתקציבים כאלה לא כזה משנה. טוב, נעזוב את זה. אתר אינטרנט, מה אנחנו רוצים? אז נכניס את הדף של ה-URL. הכתבה. מעולה. קישור להצגה. אם נגיד היית רוצה שיופיע בן-יעבץ.com, לא, אבל זה אבל זה גם תמיד משהו ישלח, שכאילו עניין אותי, כאילו, אני יכול אתה יכול לעשות שזה לרמות, יופיע TheMarker.com, כן, כאילו זה מה כן, אתה אני רוצה כאילו שאנשים יכול יראו. לרמות באיזשהו מקום, זה קצת סליזי כזה, לא? כן, האמת שאף פעם לא חשבתי על זה, אבל כן. כן, כאילו אם אתה רוצה שלא יבינו שאתה מגיע ממקום אחר. כן. אוקיי, הנה, אתה רואה איפה רואים את זה שם בקטנה? כן, דה מרקט, רגע, ואם זה לא מופיע, אז זה אמור את הרגיל. אז הוא ימשוך את הדה מרקט נקודה, הוא ימשוך אותו דבר, לא משנה. הרחבת דפדפן, אנשים יראו את האתר שלנו, נושא המודעה, אפשר ליצור, אני לא רוצה שייצרו איתי אין קשר, למה זה לא לגעת. קשור. אוקיי. קריאייטיב של מודעה, יאללה. מה זה כאן זה? אתה עושה הוספת מדיה, אוי, לא, לא, לא כאן. מה לחצנו? הנה, זה טול, יש לך הדברים הוספת מדיה, שנפתחו. טיפה סבבה. למעלה. יאללה, בדיוק. הוספת תמונה. בואו נוסיף את התמונה. הכל נהיה כל כך במדיה, סימה שלהם. רגע. זוז. אתה רואה מדיה, אחד למטה שם, הוא הבא. אוקיי. בדיוק. אבל הכל פה פעיל במיתוג ובזה. מה זה? למה, מה זה כל המסך הזה עכשיו? דיברה קבוצת המדע. תכף אנחנו נוריד את כל התוספים, אוקיי, אז אוקיי. לא אמור סבבה. לדאוג מזה. בואו נראה. יש באמת המון אופציות. הלאה. אוקיי, נכניס את ה... נעלה כבר את הכל וזהו? לגמרי. אימג' שימו לב שיש פה אחד. גדלים שונים שבין נכים, זה כאילו למסכים שונים, בסדר? מי שצופה בסטורי או מי שצופה בפיד או כן. הגדלים אז של זה כאילו התמונה הם ריבוע, שונים. זה סטורי, וזה כאילו כמו שפעם היה כזה, דסקטופ כזה. יוטיוב כזה או משהו. סבבה, אז אני אעלה את כל אלו. זה 6, נכון? בוא נראה. בלופ, בלופ, בלופ. אוקיי, אז אימג' 1, מה נבחר כרגע? אחד אחד מהם, מהם. מה אחד שאתה מהם, רוצה, אוקיי. נבחר את ואז אתה הכתב. עושה הבא, ותשים לב שיש לך אחרי זה אפשרות להחליף, הוא יראה לך בדיוק. אתה עושה החלפה במיקום שאתה רוצה להחליף. אז רגע, האופקי אז עובד לנו יפה, אוקיי, צריך את אנכי האנכי להחליף. החלפה. אוקיי, זה. למה הוא עושה לי כזה? לא יודע. זה תקין. החלפה, ריבוע. אופס, רגע. בסדר, בעיקר צריך לראות איך זה הצלחנו? נראה לך. נראה לנו הצלחתי? טוב? מצוין. ריבוע. חזרה. פתאום זה כן, חזרה. אוקיי, אז סיימנו. בסדר? בדיוק. קול. הבא. מה הוא רוצה? זה הטקסט הראשי, מה שאמרת, הטקסט של המודעה, פה אבל הטקסט מוסיפים את המרכזי. זה, זה לא פה. זה פה? כן, אוקיי. כן. וואו. אז זה כאילו פה, קפץ לי, אתה יכול אחרי זה גם לערוך את זה, אבל כן, זה המקום. זה כאילו קפץ לי, אוקיי, זה אפשר בפופ-אפ, סבבה, יש לי את זה. אתה יכול לעשות כמה טקסטים, כן. ושוב, אתה לא תדע מה עובד יותר טוב. לא, אני בכוונה עושה משהו פשוט, סבבה. תיאור, אני לא רוצה להוסיף תיאור כי זה אמור להיראות כזה כמו, אתה יודע, כתבה. אין בעיה. אז אין לי תיאור. וכפתור, פעם היה גם אפשר בלי כפתור, אתה יודע? כן, איפה אני זה זוכר כפתור? שהיה אפשר את זה. טוב, לא נורא, לא משנה. לדעתי יכול להיות שעוד יש אותו בהמשך. לפעמים כאילו סבבה. ניצור את המודעה, ואז טוב. יכול להיות שעוד יהיה אז יש אפשר לנו לעשות את זה. טקסט עם קישור, כותרת, בלה בלה בלה. בוא נראה. עכשיו, פשוט תעשה מה דילוג זה? והמשך.
וסיום מה זה רוצה? מלא, הוא מייצר לי לבד, זה, תראה, הוא כל הוסיף מיני חלונות, ורסיות, בדיוק. הוא הפך את בית ציוני אמריקה, שם אותו על סקייסקרייפר, על כן, גורד שחקים. תראה איזה קטע. טוב, דילוג והמשך. זה הדברים שאני כאילו, מה אתם רוצים? אני גם אוציא כאן. מפה. אתה יכול מה לעשות עכשיו הוא סיום, רוצה? ואז אני אראה לך כל הדברים האלה, למה הוא מה זה מתכוון. כל זה? תראה יש, כמה יש מלא, דברים. יש מלא מה שנקרא תוספות שפייסבוק התחילו לעשות. הדבר הזה מלא פעמים קרה לי שזה שובר לינקים, וזה נכון? פוגע בדברים. אז אני עושה סיום, ונכון לכרגע, אבל יש דברים פועלים. אתה צודק, תכף אני אראה לך מאיפה סוגרים אותם. אוקיי, יאללה, סיום. שפת מוזיקה. טוב. קצת למטה, אוקיי, אז רגע, אז אני רואה פה בעצם מדיה, הוא העלה לי את זה ואת זה, 23 פלייסמנטס, ניתן לשפר, אז יצירת קריאיטיב, אלוהים ישמור, אפשר לראות הצגת פה. שים לב, הנה, כאן אתה מיטוט. עדיין רואה את מה שפעם הכרת, בסדר? את הטקסט כן, כן, המרכזי, כן, את הכותרת, סבבה. את התיאור. מיטוב קריאה טקסט לפעולה, לכל תראה רגע אדם? כאן אולי יכול להיות שיש לך אפשרות לעשות ללא כפתור? לא, נראה לי שלא. לא לא. נורא. אוקיי. הנה, אתה רואה אוקיי. שיפורים בקריאיטיב של אדוונטג'? כן. עריכה, כאן אתה רואה את כל השיפורים שהוא הוסיף, כל האקסטרות, כל הזה. או, אז יש לך למעלה כל המיטובים, תעשה הפעלה וכיבוי. פשוט כאילו, מה? וכיבוי, כן. זהו. יופי. עכשיו חיבית את הכל, הוא לא ישבור לינקים, הוא לא ישנה לך את התמונה, הוא לא ישים אותך על סקייסקרייפר כזה או אחר. הוא לא יסובב אותי, הוא לא יוסיף לי סתם מוזיקה, הוא לגמרי. לא ישפר לי את הבהירות. זה נגיד נחמד, אבל מציג תגובה, כאילו הוא עושה פין לתגובה רלוונטית. טוב, לא נורא, עזוב, יאללה, לא אפשר צריך לנסות את כלום. זה, אני מהניסיון שלי וגם מהפורומים של החבר'ה המתקדמים, זה עדיין שובר לא את עובד הזה. טוב. סבבה. אז רגע, אבל הוא הפעיל שיפור אחד, הנה הוא רושם חשיפה הדרגתית של הפרטים. בוא נראה. הוא עדיין לא רוצה לנסות, מוזר. מתעלם. מלחמה פשוט, עזוב אותי. כן. לא, לא רוצה. בדרך כלל טוב. השיפורים זה איפה שראית, רגע, שנייה, אתה יכול לעלות קצת למעלה? כן, רגע. זה... הנה, חשיפה הדרגתית הנה, של הפרטים. כן. אני מוריד את כל זה. יואו. אוקיי, אנחנו עוד לא שם, אנחנו עוד לא שם. פייסבוק, תירגעו נהיה חמודים. מורכב לשלם להם. אתה מבין? פעם זה היה ממש פשוט. אוקיי, כן, בדיקת קריאיטיב אני לא צריך, נכון, כרגע? נכון. שפות, למה? לא רלוונטי. אני כן רואה דבר אחד כאן, זה המקום להוסיף UTM ממי שמכיר. ה- כן, ה- הדבר היחיד שאני רואה זה שהם עדיין רוצים את האימות שלך, לפעמים זה כן יכול לקרות, זה חצי שנייה, בסדר, אתה אמור לקבל הודעה ב-SMS, אז אם תעלה קצת למעלה, התחלת אימות, זה, לעשות את זה? כן, הנה, אתה אמור לקבל הודעה, שליחת הודעת טקסט, ואז אוקיי. אתה שם קוד וזהו. איפה הטלפון הזה בכלל עכשיו, אתה מבין? אני צריך עכשיו ללכת להביא את הטלפון הזה. מיד אשוב. מבינים? שאלות בינתיים בצ'אט? אתה מבין מה שאני אוהב בזה? שזה מה זה UTM? אנחנו מראים פה את האמת, ככה זה נראה חברים, זה לא כן. הוובינרים הסקסיים של תראו איזה כיף, בלה בלה, ככה זה נראה, זה מעצבן, צריך להביא את הטלפון, יש כל מיני הגדרות שפועלות, אין לי בטריה עכשיו, צריך להטעין אותו, זה האמת חברים, זה מה שמשווקים עושים כל היום, נלחמים עם מערכות, שלא תדע מה קרה לי אתמול, רציתי לפרסם איזשהו דף, אשתי עכשיו עושה איזושהי סדנת אונליין, היא אשתי פיזיותרפיסטית, סיפרתי לך פעם, יש לה סדנה שיצרנו שנקראת להתעורר כמו נמר, שעוזרת ליצור איזשהו טקס בוקר, נייס. שמעלים כאבי גב ועניינים. כתבנו קופי, יצרתי דף ברב מסר, בא לפרסם את הדף ברב מסר, כאילו בדומיין שלה, יש לה דומיין חזקה co.il. לא נותן לפרסם, תביא את הקוד מהוורדפרס, שם את הקוד מהוורדפרס, יש תוסף של טפסים של רב מסר, לא ראיתי עובד. שרשמת בקבוצת משווקי ראית? יד, כן. לא עובד. כן, כן. שם אותו זה, מחזיר אותו, מוחק את התוסף, מחזיר את התוסף, מחק לי את כל הדפים. כל הדפים שהיו עליו דומיין היא... הזה ברב מסר לא עולים. קיצור, עם התמיכה של רב מסר החדשה והתמיכה של רב מסר הישנה, שמסתבר שיש להם שתי תמיכות נפרדות לגמרי.
אוקיי? כן, כאילו, נכון, נכון. ורב מסר החדשה עובדים התמיכה רק בין 3 ל-5, אז אתה צריך בין 3 ל-5 להתקשר אליהם. אז הוא אומר לי, תשלח לי את זה במייל, אני אשלח למפתחים, אוי, אלוהים ישמור. כן. טוב, הוא שלח שאלו פה איזשהו שאלה קוד. טובה, רק אני בינתיים אענה. יאללה, מה תענה, זה תענה, זה UTM? בדיוק הזמן. זה הזמן זהו, לעבור אז מערכת. וואו, לגמרי. מה זה UTMים? אז UTMים זה, בסוף כשאנחנו מריצים לא מודעה אחת, אלא, לא יודע, נגיד הרבה מודעות, אנחנו רוצים לבחון איזה מודעה הביאה את הקהל, נגיד עם ה-buying intent, בסדר? עם הרצון לרכוש הכי גבוה. אז UTMים זה דרך בגדול לסמן מי הגיע מאיפה. זאת אומרת, אני לא רק מעלה קמפיין ואומר מי הלידים, אלא מאיפה הוא הגיע, מאיזה מודעה, וכל מיני פרמטרים כאלה ואחרים, מאיזה סוג של קהל הוא הגיע ומאיזה קמפיין הוא הגיע, ואז אני יכול לסמן ולהגיד בעצם, אוקיי, אז בהסתכלות חודשית, בדרך כלל כשיש דאטה מאוד מאוד רחב, בסדר, תקציבים של אלפים או עשרות אלפים, אפשר לראות את זה, אז אתה רואה, אוקיי, מהמודעה הזו השגתי לקוח רוכש ב-X שקלים, וממודעה אחרת שהיא הביאה הרבה לידים, אבל היא לא הביאה רוכשים. אז ה-UTMים בגדול עוזרים לנו להבין איזה לקוח הגיע מאיפה. אם הסברתי את זה בצורה מובנת. מישהו שואל פה אם אפשר להרים לבד, אז למה צריך כן, קמפיינר? כי זה שאלה מצוינת. מעצבן, כי זה זה- סיוט. כי זה כל כך הרבה דברים קטנים ומעצבנים שיכולים להשתבש בדרך, ומישהו יכול לחסוך את הזמן הזה, ואתם יכולים לעשות משימות שאתם יותר טבעיות לכם. אם עכשיו החוזקה שלי זה בלהעביר סדנאות, ולא יודע מה, ליצור מוצרים, אז כן, אני יכול להרים קמפיינים, בייחוד בהתחלה, אתם יודעים, זה בסדר, אבל מגיע איזשהו שלב שאתה אומר, טוב, מה אני מבזבז את הזמן הזה? כאילו, אני סתם שובר פה נכון. את הראש על משהו, ולהישאר מעודכן בזה, וזה, כאילו. טוב, זה לא שולח לי פשוט, כאילו. זה לא שולח יכול לי להיות את שאתה יכול לעשות שליחה חוזרת. כן, אני שולח עכשיו. טוב, ניתן לו עוד שנייה. בכל מקרה, אם אני אעשה רגע סיום ושכפול, יכול להיות שאני יכול לעשות את האימות הזה אחר כך? בואו נראה רגע, אני אעשה שנייה פרסם, נעשה את האימות הזה הכי הרבה אחר כך, לא? כן, אוקיי, הוא נתן לי יכול להיות שהוא לפרסם. יגיד לך אני לא מפרסם, אבל בוא בסדר, הוא לא נראה. יפרסם, לפחות שנסיים את כן, הפעולה הזאת, כן, זה חבל נשמר. אוקיי, חלק מהפרטים, בסדר. אז עכשיו אם אני רוצה בעצם רק להחליף את המודעה הזאתי, אז אתה עושה בעצם, סימנת בצד ימין, צריך הנה, שנייה לפני שכפל. שנגיד איך עושים שכפול, אנחנו לא רוצים שהשכפול יוביל לעוד תקציב. בגלל זה אנחנו בוחרים בשלב המודעה, בדיוק איפה שבן עכשיו מראה, אז את זה ולא אנחנו בסדרת נכנסים לשלב מודעות. המודעה, בוחרים את המודעה ורק אז עושים שכפול. בסדר? Mm, אם נעשה שכפול בשלב הקמפיין, הוא ישכפל לנו לעוד קמפיין. אז אנחנו בעצם mm, רצינו שיהיה קמפיין אחד, סדרת מודעות אחת ושתי מודעות. בסדר, אני כן, מקווה שזה כן, כן, כן. הגיוני. אז זה בחרת פה את הגיוני. המודעה ואז יש לך כפתור למעלה שכפל. יאללה, שכפלנו אותו. שכפל. אוקיי. טוען את השכפול, יופי. אז אנחנו רוצים אותו מעולה. בקמפיין המקורי, באותו קמפיין, אנחנו רוצים עותק אחד. נכון, אוקיי, נשאיר את זה. חייבים דף עסקי. חייבים. נכון. אוקיי, אז מה אני משנה פה? תחום עכשיו שימו בעלי... לב, רק למעלה רואים שיש לנו קמפיין אחד, סדרה אחת ושתי מהמם, מודעות תחתם. כאן מה שאתה משנה זה קודם כל את השם. כן. מחשב. יאללה. מעולה. יורדים למטה, רוב הדברים אמורים להיות די זהים. כן, בכוונה אמרנו נעשה משהו פשוט, בדיוק. נשנה רק את הקריאייטיב. אז כאן עריכה. אני אמחוק את זה ואז אני אעלה כאילו זהו 10. נעשה כשאתה עושה 10, עריכה, אוקיי. הוא כאילו רוצה שתשנה, תערוך את התמונה בתוך פייסבוק. כן, אז בואו נראה הוספת תמונה. מדיה. לא, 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 לא. אוקיי. עשיתי כמו הקודם, שהוא ייקח אותה לאופקי. אנחנו נחליף פה לכזה. כאילו תכל'ס שוב זו אותה תמונה, הוא יכל לעשות את זה בתוך המערכת, אבל אני פשוט כאילו לא ידעתי איפה הוא ישים אותה, אז אמרתי, טוב, אני פשוט כאילו, הוא יחתוך את זה בעצמי, אבל אם מישהו רוצה ליצור תמונות עם פרופורציות קצת שונות,
נגיד אם יש כן. באנר שיש, אתם יודעים, יש כאילו, נגיד באנר ריבוע או באנר לאורך, הטקסט יהיה במקום כאילו אחר, אבל תכלס פה הוא יכל לעשות את זה בתוך המערכת, נכון? הייתי עושה חיתוך פשוט והייתי נכון, בדיוק. יכול כאילו להגדיר את זה, אז זה סבבה. סתם גרמת לי ליצור 3 תמונות בכאן ועל הבוקר. סבבה, זה אותו דבר, נשאר לנו. זה, וואו, תראה מה עושה לנו פה. אולי אני כן אבחר להחליף פה את הזה, תראה מה זה. תראה איך זה יאללה. נראה, בואנה, מה זה, אחי, זה נראה רובוטי. זה יותר AI מה-AI. וואו. רגע, אני שוקל להחליף את התמונה שלי, מה אתה אומר? זאתי תמונה מגניבה. מה? נראה כמו מנגנון שלם, כמו איירון הארט, מי שמכיר איירון מן וזה. נכון, אתה יודע שאני ביקשתי מהמעצב שלי לייצר לי כאילו את הגרפיקה הזו של מערכת כאילו את זה כאילו לעצב לי את זה כזה כמו, כמו של איירון מן, שאפשר כאילו להדפיס את זה על כן, חולצה כזה, עיגול. מטורף. בואנה, טוב, לא, נשאיר את שלנו וזהו, יאללה. אתה רוצה אוקיי, להשתעשע עם סבבה, זה דילוג אפשר, בהמשך. אני... וואו, וואו, רגע, שנייה, אולי האופציות החדשות לא כאלו נוראיות. כן. נוריד רגע את המוזיקה, זה לא רלוונטי, נכון? עכשיו, אני אתה רוצה... יכול להוריד פה הכל, אבל אחרי זה הוא לפעמים מוסיף, לכן תמיד אני פשוט עושה סיום, ואז אני הולך כן, כן, לתוספים ובודק שהוא לא הוסיף שום דבר. כן. חשוב לי פה להגיד משהו עם כל הפונקציות המגניבות האלו, בסופו של דבר, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לדמות כאילו כתבה, כאילו מישהו עכשיו נכנס ל-ynet וראה איזושהי כתבה. במקרה זה מבן יבץ, בסדר? אני גם יכול ליצור איזשהו דף מזויף ולהריץ את זה ממנו, עשינו את זה פעם. אבל אם אני מתחיל להוסיף לזה מוזיקה ותנועה ועניינים, זה כנראה לא ייראה כמו משהו ש-ynet או דה-מרקר מפרסמים, אז אני רוצה לשמור פה על הלימה. אוקיי, איפה זה נעלם לי? זה כל השיפורים, רוצה שיפורים, אתה רואה יש לך לנסות. 0 מ-10, אז כל אנחנו good to go המיטובים. בגדול. זה היה 0 מ-10? כן. אתה רוצה סתם לראות עשיתי למטה את זה. שאין לך, הנה אני בדיוק, את מוריד את הדברים התגובות. שיפורים על חיוניים שמירה. יש לו? אוקיי, סבבה. שמירה. בדיקת קריאיטיב, שפות, מעקב. זהו בעיקרון, נכון? אז שכפלנו את זה, יש לגמרי, לנו רק כאילו האימות, עוד... ואתה עושה פרסום, ואז הכל שנייה, אז מפורסם. בוא נבדוק אם האימות הזה יעבוד, ואז זה יעלה לאוויר. אז בעצם מה יש לנו? יש לנו קמפיין אחד של תנועה, לקהל ספציפי של בעלי עסקים, עם מהמם. 2 מודעות, שיש להם בעצם טקסט דומה, אבל תמונות נפרדות. זה יאפשר לי בעצם להבין איזה תמונה מושכת יותר תשומת לב, ואז אם אני אראה נגיד שאחת מהתמונות מושכת יותר תשומת לב, אולי אני אוכל לעשות טסט על הטקסט, כאילו לעשות תמונה אחת עם, לגמרי. לא יודע, 2 טקסטים, ואז לראות איך אני משפר את זה. אה, בואו נראה, תקן שגיאות, יש לאמת את החשבון. אני אכנס רגע באמת לעניין כן. של איך עושים טסטים, בסדר? איך כנס רגע, לומדים. אני אפסיק רגע את השיתוף כדי שתוכלו פה סבבה. להמשיך לדבר. כן. אז איפה אני אכנס באמת לאיך עושים טסטים, אז בגדול תמיד כשאנחנו עושים טסט אנחנו רוצים לייצר בחינה בין שתי דברים שהם זהים בגדול, אבל רק פרמטר אחד זה משהו ששינינו, זאת אומרת אם לקחנו גם טקסטים שונים וגם תמונות שונות וגם כותרות שונות שמענות לפעולה שונות, אז כאילו אני לא יודע מה עבד יותר טוב. יותר מזה, אם אתה לוקח את אותו סרטון אבל אתה מחליף רק את ההוק בסרטון, נגיד שהיינו עושים לא תמונה עכשיו Mhm. אלא סרטון, אז אתה יודע בוודאות שכשרצת באותו תקופת זמן, מודעה אחת הביאה ליד ב-30 שקלים ואחת הביאה ליד ב-40 שקלים, בסדר? והיה מספיק תנועה שהגיעה לשם, אז אתה מבין, אוקיי, ההוא כזה יותר מעניין את הקהל שלי. זה למידה שכל הזמן קורית, וצריך לקבל את התובנות האלה, בטח מי שרץ בתקציבים משמעותיים. סבבה. טוב, אז אני באמת מייסר רגע את האימות. זה בגדול כאילו היה להרים קמפיין. הבנו שיש מלא אופציות שצריך להתעלם מהן. הבנו את המבנה של הקמפיין. טוב, כאילו כשאתה מבטל חלק גדול מהאופציות ודברים, אז זה נשאר די אותו דבר. פשוט צריך לדעת כאילו, אתה יודע, זורקים עליך כאילו דברים, אתה צריך כזה, לא רוצה את זה ולא רוצה את זה, ותחזיר אותי למערכת המקורית. אה, כן, וזה כן, כן, הקטע. יש הרבה אופציות, יש הרבה אופציות, הן יכולות להיות מאוד מבלבלות, אבל כן, בשביל זה יש אנשי שיווק, אה, מגניב. טוב, אתה רוצה לגמרי. רגע לענות פה על כמה שאלות, או אולי רגע בעצם להסביר מה אתה עושה, כן, או איך אפשר לפנות ברשותך, אליך אם פתאום שצריך אני עזרה? רק אראה כדי שמי שלא רוצה להישאר, שלא נמשוך את זמנו. יאללה. אז קודם כל, אני חצי שנייה אענה על שאלות. אם אתם רוצים, אני מעלה המון תוכן, צד שמאל רואים את המסך שלי? רגע, לא רואים. למה לא רואים? תעשה, לי רשום שאני רגע, סקרין שיירינג. תעשה סקרין שייר. אני רואים, אעשה. הוא אומר שרואים. אני, אוקיי, אז אני, רואים. רואים, כן?
רואים, אוקיי, יופי. אז רואים. אני אגיד ככה, אוקיי. מי שרוצה עוד תוכן חינמי על שיווק, מכירות, אני מעלה גם על עסקים ומהדרך שלי, אז התחלתי להיות פעיל באינסטגרם לאחרונה, אז צד שמאל זה מה שנקרא מי שרוצה לעקוב, ומי שרוצה לדבר איתי מוזמן לסרוק בצד ימין, להגיע לאיזשהו דף שהוא דף שלי ולהשאיר פרטים, אני אצור קשר בהקדם. זהו, ובואו נענה על שאלות. מקווה שנהנתם. יאללה, אז אתה רואה את הטקסטים בצדדים שם? כן, אני רואה, אני מקווה שזה לא מסתיר לאנשים. אני עדיין מנסה אוקיי. לקבל את הקוד, דרך אגב. האם אפשר לפרסם מהפרופיל האישי או שחייב דף עסקי? חייב דף עסקי כדי לפרסם ממנו. הדף העסקי יכול להיקרא כאילו מה שנקרא פרסונל ברנד, בסדר? השם שלי, בן יאבץ, זה הדף של בן. זה עדיין דף בפייסבוק. איזה קמפיין אנחנו ממליצים למכירות של מכשור קוסמטי? קמפיין מכירות. מכירות, מדובר בסרטון קצר שמסביר על המכונה. אם הרכישה, אוקיי, שנייה. אם לא, זה הרכישה רכישה כנראה לא תהיה אינטרנטית, אונליין, אבל גיא, זה כנראה מה זה? לידים. זה כנראה יהיה לידים. אוקיי, אז אם זה, זהו, אז בדיוק זה מה שבאתי להגיד. אם זה לידים לרכישה, אז הייתי עושה קמפיין לידים, ואם זה רכישה אונליין שהכל קורה בצורה אוטומטית, אם זה היה מה שנקרא דברים קצת יותר קטנים, יש לי נגיד לקוח שהם אתר באמת של קוסמטיקה, שיש להם מוצרים שהם עושים, אז שם אנחנו עושים קמפיין מכירות, זה בדרך כלל עובד במכירות של מוצרים קצת יותר קטנים. כן, אני אגיד שאם עושים לידים או מכירות, כבר נכנס משהו שנקרא פיקסל, בסדר? בטח אם ההמרה, בסדר? האירוע המרה קורה מחוץ לפייסבוק, זאת אומרת אין טופס לידים, לא יודע אם אני יותר מדי מורכב עכשיו, אם כן, בן תגיד לי בבקשה, אבל בכל מקרה, הרבה פעמים נכנס משהו שנקרא פיקסל, צריך להתקין מחוץ לפייסבוק, משהו שגורם לזה שפייסבוק יוכלו לעקוב אחרי התוצאות ולשפר אותם בהתאם לזה. ניסיתי על קצה המזלג. כמה אני מגדיר תקציב משמעותי? וואי, איזה שאלה מצוינת, זה מאוד מאוד משתנה בהתאם למטרה של הקמפיין. לדוגמה, אם אני עושה, קשה לי להגיד, כמה אלפים בחודש, בסדר, 3,000, 4,000 בחודש, זה מתחיל באזורים האלה, אבל מאוד משתנה לפי הסוג עסק ומה אנחנו מפרסמים. זו תשובה שאני יודע שהיא משאירה קצת באוויר ימית, אבל מתנצל, זה התשובה האמיתית. כאילו זה לא שאני אגיד לך 2,000 שקל זה משמעותי, כי יש עסקים ש2,000 שקל, לא יודע, לא יביא להם הרבה, בסדר? וזה יהיה מעט מדי נתונים. מה לדעתי גורם לקמפיין לעבוד נהדר בשלושה עד 5 ימים ראשונים, ואחר כך יש ירידה חדה שלא מתרוממת. שאלה טובה, קשה לי בלי להסתכל על הקמפיין, אבל יש הרבה דברים שיכולים לגרום לזה. אני אתן דוגמה, אם אנחנו עובדים על קהל מאוד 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 ממוקד, בסדר? נגיד, לא יודע, אני עובד על קהל של אלה שביקרו בפרופיל האינסטגרם שלי ב10 ימים האחרונים. אז אם שחקתי את הקהל מאוד מאוד מהר, אז יכול להיות שיהיה ירידה, כי הקהל כבר בעצם נחשף לכל המסר הפרסומי שלי, בסדר? נגיד אם אני עושה קהל של 1,000 אנשים, אז זה דוגמה למשהו שיכול לקרות. יש הרבה דברים שיכולים לקרות, בסדר, אבל גודל קהל זה דבר מאוד משמעותי. בגדול קמפיינים נשחקים כשהקהל ראה את המסר כבר מספיק פעמים. אה, תענה על השאלה שלי בראש הצ'אט לגבי צורך בלידים, בבקשה תרשמו שוב כדי שאני אענה על כל השאלות. איך מגדירים טופס לידים עם אוטומציה לוואטסאפ? יש מערכות אוטומציה, אוקיי, טופס לידים זה רק למי שלא יודע, זה בעצם טופס בתוך פייסבוק, שבעצם גורם לזה שלא נצטרך דף נחיתה וההמרה קורית בתוך פייסבוק. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, לפעמים זה עוזר ועובד טוב ולפעמים זה עוזר, ולפעמים זה פחות עוזר ופחות עובד טוב. בני, אגב, אם יש לך משהו שאני, אתה יודע, אתה רוצה לחדד בחלק מהשאלות, אתה מוזמן. יש לך לא, לא חופשי פחות חופשי. ידע ממני, אולי ברור, בטכני ברור, אני קצת מנסה פחות, רגע אבל לפתור שנייה כל הבלגן של כן, הזה. את העימותים. אז את מקסימום בסוף העימותים, השיעור אני אימא'לה. אשאר איתך, בסדר? כן, לא נורא. בכל מקרה, אז איך מגדירים טופס לידים עם אוטומציה לוואטסאפ? אז הדבר הראשון צריך שיהיה טופס לידים מוגדר בפייסבוק. זה קורה דרך קמפיין שהמטרה שלו היא לידים, ואז צריך בסדרת המודעות לבחור טופס לידים. ואז צריך בעצם מערכת אוטומציות, בסדר? כמו מייק, זאפייר, וואטאבר, והיא צריכה להתחבר, הטריגר שלה, מתי האוטומציה פועלת, בעצם מייצרים אוטומציה, כשנוצר ליד, אפשר להעביר אותו לכל מיני דברים, זה יכול להיות למערכת CRM, זה יכול להיות לקובץ גוגל שיטס, וזה יכול להיות גם כמובן למערכת וואטסאפ סטייל, מניצ'ט, גרין API וכל מיני כאלה. אז צריך לייצר את האוטומציה הזאת, אנשי אוטומציה יודעים לעשות את זה,
וחלק מהקמפיינרים יודעים לעשות את זה, או האנשי שיווק. אני אף פעם, לא יודע אם אתה יודע, אני לא אוהב להגיד שאני קמפיינר, כאילו אני אוהב להגיד שאני איש שיווק. כן, ממש בסדר ממש גמור. לא אוהב את השם אמרתי הזה. קמפיינר כי אתה יודע, כן, כן, כי שיבינו אנשים זה. יבינו, ברור כן, לי, ברור לי. כן. אה, תשובה אחראית, יופי, אני שמח שאני נשמע אחראי. אה, משקיעה בערך 120-250 ביום. אם אפשר, הבנתי, אוקיי, בסדר. אם אני בכלל רוצה למכור מוצר פיזי, למה שארצה בכלל לידים? אני רוצה שמודעת ההיכרות בפייסבוק תשלח ישירות את הצופים במודעה אל עמוד המכירה שלי. מה יש לי לעשות? מה יש לי לעשות עם לידים? אוקיי, רגע, או שיקנו או שלא, אם המוצר שלי מספיק טוב ונדרש, באמת, אז הם יקנו אותו, עמוד המכירה שלי הוא בעצם משפך שיווקי שלם בעמוד אחד. אני לא בטוח שהבנתי את השאלה, אני אנסה להגיד את מה שהבנתי, ואם לא הבנתי אז תרשמו אותה בבקשה שוב, ויוסי תרשמו אותה שוב בבקשה. אם הבנתי נכון, אתה אומר, בעצם למה שאני לא אעשה קמפיין תנועה ואני אביא כמה שיותר תנועה לדף שבו הבן אדם משאיר פרטים, ואם כמה שיותר תנועה אז יהיה כמה שיותר לידים. זו שאלה מצוינת, אם זו השאלה, וההבדל דרמטי בתוצאות, אמרתי את זה בהתחלה, בסדר? אם אנחנו רוצים תנועה, אנחנו נקבל תנועה מטורפת בקמפיין תנועה, אבל זה לא יתמקד בהמרות. הסוג פעולות שאנשים עושים הוא פחות המרות, והאופטימיזציה שפייסבוק מגדירים כהצלחה היא אם הבן אדם עבר לדף, בסדר? אז הם רואים הבן אדם הזה, הבן אדם הזה, הבן אדם הזה עברו לדף, אוקיי, זה סוג האנשים, הם מתחילים לסמן את הבן אדם שהם רוצים שיגיע, בסדר? אם אתה עושה לידים אז אתה אולי תקבל פחות חשיפה, אבל העלויות לליד שלך ירדו משמעותית, בסדר? שווה ללכת עם המטרה, זה באמת עובד, בסדר? זה לא רק להביא כמה שיותר תנועה. כן, אני אומר את זה מבסט פרקטיס וממש מבפנים. איך מתמודדים עם העניין שפייסבוק מזהה מתעניין שרלוונטי לשירות שלי ואז מקפיץ אליו את כל המתחרים שלי וגורם לי להתחרות עם עוד 20 עסקים על הליד? שאלה מצוינת. אני אתן דרך אחת שהיא טכנית ודרך אחת שהיא פסיכולוגית, בסדר? בסוף התפקיד שלנו כמשווקים היא להיות בין היתר פסיכולוגים, לא רק להבין את הטכניקה. הטכניקה, מה שאתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות נגיד רימרקטינג, בסדר? רימרקטינג הוא יראה אותך הרבה פעמים. ספוילר, רוב המתחרים שלך לא עושים את זה, למה? כי הקמפיינרים שלהם גרועים. בסדר, סליחה שאני אומר את זה ככה, אבל רוב הקמפיינרים עושים קמפיין לידים ולא עושים רימרקטינג. כשאתה צובע את הבן אדם ואתה יודע להגיד, תראה לו עוד מודעות של המלצות שלי, נגיד יש לך 7 סרטוני המלצה ועוד סרטוני תוכן. אני מקווה שאני מדבר ברור, כן? אני רץ פה על דברים. אבל בכל מקרה, אז נגיד שאתה עושה רימרקטינג, זה כלי טכני נהדר, בסדר? זה סופר מחמם לקוחות, זה מביא אותם הרבה יותר בשלים לשיחת מכירה. כל פעם שאני עושה רימרקטינג ללקוחות שלי ואני מכניס להם את זה, ונגיד, לא יודע, לקוח מצטרף אליי והוא היה עם קמפיינרים אחרים, השיפור במכירות הוא אומר לי, אני לא יודע איך הלידים מגיעים הרבה יותר טובים. למה? כי הוא ראה את כל המתחרים שלך פעם אחת, ואותך הוא ראה 17 פעמים, ועם המלצות עליך, ועם תוכן איכותי שלך, ועם המלצות פרקטיות שנתת וכדומה וכדומה וכדומה. אז רימרקטינג זה כלי אחד נהדר להתבדל, לייצר סוג של זכירות מעבר למתחרים. הדבר השני, איך אתה מתחרה עם העסקים שלידך, רוב העסקים לא מבינים פסיכולוגיה שיווקית. בסדר? אז אם אתה יודע לדבר ולתפוס את השיח הפנימי שיש לקהל שלך בראש, הדברים שמפריעים לו, זה לא רק כאבים ועונגים. זה הדבר שחוסם אותו מלייצר פעולה, זה מה התהליך שהוא עבר עד היום, זה סיפור אישי שלך שגורם לאיזשהו טריגר אצלו להיות מופעל. אתה חד משמעית בקריאייטיב מייצר בידול מטורף ביחס למתחרים שלך, וראיתי את זה המון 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 פעמים. בין היתר בואו נסתכל על דוגמה מדהימה, בסדר? אבא חטוב. הרבה אנשים מכרו דיאטה, נכון שלא כולם מכרו לאבות, אבל הרמת היכרות של צביקה ושלנו בעקבות צביקה וההנחיות שהוא נתן לנו, רמת היכרות שלנו עם הקהל הייתה מטורפת, והיכולת שלנו לעשות, כל הזמן היינו עושים סקרים, מה זה סקרים? היינו מתקשרים לאנשים, עושים ראיונות, סקרים לאנשים שסיימו את המוצר הראשון, סיימו את המוצר השני, תמיד להבין איפה הבן אדם נמצא, ועל בסיס הדבר הזה אני מייצר את התוכן, לא על בסיס מה שאני חושב. אז ניסיתי לענות בצורה די ברורה. מדהים, לא, לא, ענית מדהים, זה ממש מדויק, זה ממש מאסטר קלאס בקופי. יס, שמח לשמוע. חשוב שהאנשי שיווק שלכם, קמפיינרים, אם אתם רוצים לקרוא, יבינו פסיכולוגיה, זה אולי הדבר הכי חשוב. לגבי, אני רואה ששאלו אותי מה הטלפון שלי, אני ארשום אותו פה, 053 תרשום בצ'אט, תרשום בצ'אט.
מוזמנים ליצור איתי קשר בוואטסאפ. אני מזכיר שאני כרגע בחו"ל בברלין, אז לא להתקשר בבקשה. יופי. אמ, זה לגבי זה. מה עוד השאלות? מוזמנים לשלוח לי וואטסאפ, שוב, אני אתקשר מוואטסאפ גם, אז לא להיבהל משיחות וואטסאפ. אני לא רוצה לידים, לידים זה רק התעניינות, אני רוצה מכירות. אז השאלה, מאיפה אתה רוצה את המכירות? האם המכירה קורית טלפונית או שהמכירה קורית בסליקה אינטרנטית? אם המכירות קורות טלפוניות, אז הקמפיין שאתה צריך הוא קמפיין לידים. בסדר? רגע, המודעה, לא לידים, המודעה תקפיץ את המתעניינים לעמוד המכירה. אוקיי, אז אם אתה רוצה את הדבר הזה, אז זה לגמרי קמפיין מכירות, זה כאילו סליקה אינטרנטית. תלוי איזה מוצר זה, בכמה אתה מוכר, כמה רמת אמון אתה צריך. נגיד אם תמכור גריל ב-5,000 שקל לקהל קר לגמרי, יהיה לך מאוד קשה לייצר סליקה אינטרנטית דרך מודעה שמעבירה אותם ישירות לדף מכירה, בסדר? כן. אבל אם זה יהיה נגיד, לא יודע, גם חשוב אביזרים לציין למנגל, שלפעמים צריך להשאיר פרטים, אפילו, אתה יודע, אתה ממלא פרטים ואז אתה עובר לדף סליקה. אז נכון, זה כאילו, יש הרבה נטישת עגלה, אומרים שלפחות יש בין 50 ל-70% מהאנשים שנוטשים עגלה, אז אתה רוצה כאילו להתקשר אליהם, אז כן. לגמרי. מעולה. מה הטלפון שלי? השארתי, ה-QR הימני, יובל גבע, לא הצלחתי להבין מה התגובה. אשמח לשמוע על האסטרטגיה של חימום ממודעת חשיפה עד לבניית אמון, ומה צריך להיות במודעות האלו. האם צריך בעצם לטפל בהתנגדויות או שיש משהו אחר? קשה יפה מאוד מאוד. להגיד מה צריך באופן גנרי בלי להבין את הסיפור של העסק, ואני אגיד אף אחד לא ידע לבוא ולהגיד, וכל מי שיגיד לכם אני יודע שצריך עכשיו לעשות ככה ואז ככה, צריך לעשות טסטים על הקהל ולהיות בבקרה מאוד מאוד צמודה למה קורה בשטח. הדבר הזה כל הזמן משתנה, אני יודע שזו תגובה, או מה שאני אומר הוא גנרי ונשמע, שומעים את זה בכל מקום, אבל זה אמיתי. בסדר? צריך להבין בדיוק איפה הקהל נמצא. אני אתן לכם דוגמה, בסדר? דוגמה מדהימה למשהו שקרה לי. אפילו עשיתי על זה תוכן בעמוד האינסטגרם שלי, אם אתם תעקבו אתם תראו. הרבה אנשים לא סומכים על קמפיינרים, בסדר? אז חשבתי איך אני יכול לקחת את החסם הזה, זה נקרא חסם, התנגדות, בסדר? כי אני מקבל לפעמים לידים והם אומרים לי, אבל גיא, איך אני אדע שאתה שונה מאחרים? אז עליתי על איזה רעיון מעניין, מעניין אותי לדעת גם מה אתה תחשוב על יאללה, זה. דבר, מה? אמרתי, אוקיי, אני אציע במודעה, אוקיי, אני אציע שאני בעצם אכתוב מודעה לקהל שלי ויצלם לו מודעה בחצי שנייה כזה מהטלפון שלי ב-100 שקלים דמי רצינות, כי אני בכל זאת כותב וזה, והדבר הזה יגיד לו אם אני שונה מהאחרים, אם אני בעצם מבין את הפסיכולוגיה של הקהל שלו, כי יש דבר אחד שאני לא יכול לעבוד על אף בעל עסק, וזה בהכרה של הקהל שלו. עכשיו, אם הוא רואה שאני מבין את הקהל שלו כמו שהוא מבין אותו, אז אמרתי, הוא הרבה יותר יהיה לו קל לסמוך עליי. והדבר הזה סגר לי מדהים. מלא עסקאות בחודש האחרון, כי בעצם הם אומרים, אוקיי, הוא באמת מבין את הפסיכולוגיה של הקהל שלי, הם רואים סרטון שלי, כתבתי מודעה, ובעצם במקום להגיד שאני מבין ושאני כאילו טוב בפסיכולוגיה שיווקית ושיט כזה, אני פשוט נותן מודעה, מצלם את עצמי וגם מראה לו איך הוא אמור לעשות את זה. ויותר מזה, הם עוד משלמים לי איזה 100 שקלים ככה שיש לי איזה buying intent, יש לי איזה, הבן אדם כאילו באמת אכפת לו מזה. זהו, אז יצא. סתם אסטרטגיה מעניינת. אז לקחתי את ההתנגדות, על בסיסה יצרתי את הפרסום שלי. מקווה שזה היה ברור, כן? או שזה היה הרבה מדי מונחים. אתה הבנת בן? ברור, ברור, זה בדיוק שוב, במסע הלקוח, השלב האמצעי נקרא שלב ההתרגשות. אתה בעצם יוצר התרגשות, אתה נותן ללקוח איזושהי תוצאה מסוימת שמפילה לו אסימון וגורמת לו להבין את הערך שהוא יקבל. לא צריך לחכות עד שהוא יהיה לקוח לגמרי, שלך בשביל להפיל לו את האסימון ולהראות לו כמה אתה שווה. יפה לגמרי, מאוד, עשית את זה יפה מאוד. לגמרי, לגמרי. זה גם משהו נראה לי שאף... שהצלחתי לאמת, אני לא יודע, או שהצלחתי לאמת או שנרשמתי בתור ארגון פוליטי בפייסבוק, אחד מהשתיים, לא יודע, עשיתי אז פה תכף משהו. אני אסתכל איתך אם אתה רוצה. רק בוא נראה שאין עוד שאלות. לא, המודעה תקפיץ את האנשים אל עמוד מחיר... לא, לא, המודעה תקפיץ את האנשים אל עמוד המכירה. ברור שלא מדובר על מחיר מטורף למוצר מגוחך, פשוט לא יקנו. אבל זה לא קשור בדרך שבה הם הגיעו אל המוצר. לא הצלחתי להבין את השאלה, יוסי. אם אתה יכול ממש לדייק אותה, אני אשמח. שמע מדהים, אתה עובד יפה, יופי, איזה כיף. אם אתם אוהבים, אתם מוזמנים שוב לעקוב אחריי או לדבר איתי, אני שמח לראות את זה. שכנוע לא נעשה על ידי לספר כמה אני טוב, אלא על ידי המחשה. נכון, זה עיקרון שיווקי מצוין. אה, אין להגיד את זה יותר טוב מאיך שאמרת. ההמחשה של היכולות שלך ולתת לקהל משהו שהוא יכול להבין אותו, זה אשכרה טעימה מהשירות שלך. ואם אתה יכול גם לתת לו את זה בדמי רצינות ובעצם לוודא שיש לך לידים רלוונטיים שלא סתם מבזבזים לך את הזמן,
זה פנטסטי, שוב, זה מסע לקוח וצריך לפצח את זה, בסדר? זה לא דבר שעושים אותו בדקה ורבע. זהו, מה אני אגיד? טוב, או, בן, חברים, אני רק זהו, תודה רבה אעשה לכם. איזה תמונה לאינסטגרם שלי, יאללה, תעשה לנו אה, תמונה פה. שיהיה כאן, תייג אותך רגע, אבל גם יש על פה המון הדרך. אנשים שהם לא פרצופים, לפי מה שאני רואה. אני סוגר להם רגע את הוידאו. בואו נשים רק פרצופים. לגמרי. רגע, בקושי יש פה זה. לא, נשאר לנו רק 5, ואנחנו בתוך זה, לא נורא. תעשה יאללה, קורס הזה. יש, אחרי זה מתי אני אעלה. הקורס המלא, יובל שואל? אה, בוא נראה רק אם יש עוד שאלות אחרונות. שכנוע לנסוע על ידי זה ראינו. אתה דיברת קודם על מכירת מנגל או משהו כזה ב5,000 שקל, על זה עניתי. אז זהו, ענית על הכל. יוסי, סבבה, מעולה. מתי הקורס המלא? אין קורס שלי, לדעתי, נכון? שאלה טובה, אה, בוא נעבוד על זה, אולי ניצור משהו כן, אולי צריך למעבדה. לעשות, דיברנו על זה אתמול, שאולי נעשה קורס על משפכים. משפיכים או פרסום, או יש כל כך הרבה כן, דברים שזה. אתה יודע, אני קצת זנחתי קצת, אני מרגיש את השוק ב3 עד 5 שנים האחרונות. אני מרגיש שנוצר פער מאוד, אתה יודע, בקטע הטכני של השיווק, כאילו, פתאום כולם חושבים רק על איך אני עושה רילס וסטורי, וכאילו, אתה יודע, כן, חסר פה משהו. בסדר, פסיכולוגיה. אנחנו נשאר ואנחנו נדבר על זה קצת אחר כך. כן, כן, אנשים לא מבינים ששיווק זה בסוף פסיכולוגיה. הטכני זה איך למצוא, איך ללחוץ על הכפתורים, זה... תמיד אני אומר, גם כשאני כן, קמפיינר של האנשים, אני כותב להם את הטקסטים למה שאני רוצה שהם יגידו, לסרטונים, זה כאילו, זה הדבר הכי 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 חשוב בסוף. כן. יאללה, אז תעשה לנו איזשהו, אתה רוצה לצלם רגע משהו? תעשה ככה, עשיתי, תעשה כן, עשיתי, פיס. יש לי, יופי, מגניב. יאללה, שלח לי. מגניב. מעולה. חברים, תודה רבה שהייתם פה בשיעור הפרטי תודה לכולם. שלי. האמת שזה שוב, זה יכול להיות, אם כל כך אהבתם את זה, יכול להיות סדרת שיעורים פרטיים על כל מיני דברים שאנחנו צריכים לעשות. אני בטוח שלגיא יש מלא להביא, יש המון המון חבר'ה שעוקבים אחריי, המון המון קולגות שיש להם מה על זה. אם מישהו מכם רוצה להעביר לי איזשהו שיעור פרטי וככה נוציא את זה החוצה לקהל, יאללה, מגניב, אפשר לעשות משהו כזה. נוציא את זה לקהילה ויכול להיות מגניב. יאללה, ביי, תודה מעולה. חברים, להתראות. גיא, תשאיר אותנו לבד רגע, מה קורה פה? כן, כן, אני נשאר, אני נשאר. אני לא, איתך. הנה, הצלחתי הצלחתי את הדבר הזה, לבבות, לבבות. או, יופי. אבל למה זה תקוע לי הבדיקה ופרסום? זה מה שמעניין אותי. אתה רוצה להראות סתם, לי? סתם. הנה, אתה לא רואה את המסך? לא, רגע, עוד לא. אתה רואה, לא? לא, לא ראיתי שיתוף. זה הנה, עדיין עכשיו. שחור כזה, רגע. תודה לכולם. תודה. בבדיקה, זה תקין, זה תקין אחי, זה כן? בעצם כל מודעה לפני שאתה מפרסם אותה, אז יש לך סטטוס בדיקה, אחרי שהם מאשרים אותה כן, זה כן, הופך ללמידה ואז אקטיב. רק תשים לב שאתה צריך גם את כן. תמונה אחד לפרסם. אתה עושה עריכה ואז פרסם. אתה רואה שזה בסטטוס טיוטה, הצגת מודעות. בגלל זה לא נותן לי לפרסם את זה. אולי גם הוא רוצה שאני זה? פרסם. צריך כל מודעה בנפרד ניסיתי לעשות למעלה. לפרסם. אוקיי, אוקיי. מה, איזה מעצבן. אחרי זה מודעה כן. פורסמה, אוקיי. אחרי זה בוא נעשה רק רענון, נראה ששניהם באמת בסטטוס בבדיקה, ואז אני יכול להגיד שמה בום. שנקרא, הנה, עברת את בעיבוד. אחד האימוץ. בעיבוד, אחד בבדיקה. נכון. יאללה, אנחנו מעולה. באוויר. בוא נראה מה יקרה מזה. הצלחנו. יאללה, גיא, היה ממש כן. מגניב. תודה, תודה רבה. יופי. אחי, תודה רבה. ביי. טוב לראות אותך תמיד. בכיף, בכיף. צ'או. יאללה, ביי.